יאללה, שלום חברים, היום אני הולך לשחק במלחמת מכוניות. יאללה, בוא נתחיל. אפשר לשחק את זה גם עם חברים, אפשר גם נגדם, אפשר איך שרוצים. וגם, תראו מה אני עושה עכשיו, אני יכול להתחיל עד שיגמר השניות ואז אני בוחר אותו לקרב אמיתי. ובואו ניסע קצת ונבדוק אם יש פה מכוניות. הנה, עכשיו התחיל המשחק האמיתי. בואו נבחר את האוטו הזה, יאללה, מתחילים. בואו נרוץ איפה המכוניות? אתם בורחים לי לפה? מאחורי יש מכוניות, הרגשתי... הבנתי. צריך לנסוע לפה. עכשיו פה יש מישהו. בוא ניסע אליו. אתה מישהו עם הדגל, כי המישהו עם הדגל ייתן לנו עוד נקודות. הרגו אותי. יאללה, עכשיו אני מחליף לאוטו הבא, שזה בטוח משאית. עכשיו בוא נלך להרוג את המישהו עם הדגל. הוא לא איתנו, אז בוא נפצח אותו. חטף את הדגל של הרשע השני. אז בוא נראה לו מה זה, כי הוא עכשיו לקח את המעצבן שלקח את הדגל. יופי, חבר שלי. לא, אני אקח את זה. אוקיי, יש לי הרבה חיים, אין לי בעיה. אני עכשיו אברח עם זה כל המשחק עד שאני אמות. בוא נברח שלא יהרגו אותנו. יש לי גם מגן וגם חיים. עכשיו בואו נברח. אתם רואים, זה מגן שיכול לתת לכם וזה חיים שיכולים לתת לכם. עכשיו ירד לי כל המגן, עכשיו בואו ניקח קצת חיים. בואו נברח. עדיין מורידים בחיים. אוקיי, אני אלך אחורה ויהרוג אותה. לא הספקתי. עכשיו אני בוחר את האוטו האדום. עכשיו בואו נראה מה היא רוצה. את מה שרוצים. מי רוצה את הפיצוץ? איפה הפיצוץ שרוצים כולם? נראה עליו מפה. עכשיו אני לא יכולה לראות עליו. אז בואו נרוץ אליו ונראה עליו ונהרוג אותו. ניקח את הדגל. עכשיו הדגל אצלי. בואו נרוץ שלא יהרגו אותנו עם האוטו המהיר. עכשיו שמתי את כל המהירות שלי. עכשיו הם עדיין יורים עליי. בואו נהרוג אותם. יאללה, בואו נהרוג אותו. עכשיו בואו נברח. עכשיו בואו נראה עליו מפה. יופי, הרגנו אותו. עכשיו בואו נברח ונמלא חיים. עכשיו בואו ניקח את המגן. בשביל שיהיה לי יותר מגן. יופי. לקחו לי מגן וירו עליי. לקחתי מגן וירו עליי. עכשיו אני הולך לקחת חיים וניצחנו. עכשיו בואו נפתח פה תיבות, איך שאתם רואים. שם אצל ערער. בואו נפתח את התיבה ערער. ככה. בואו ניקח את מה שאנחנו צריכים. לא הצלחנו לפתוח אותו חדש. הצלחנו להשיג בשביל לפתוח. לא גרש. מתחילים עוד משחק. יאללה. בואו נתחיל. עכשיו פה מחכים עד שכמה שניות כתוב לכם למעלה. עכשיו בואו נתחיל את המשחק השני שלנו. יאללה, התחלנו את המשחק השני. יאללה, בואו נתחיל ונראה. פה יש רשע. יאללה, ראינו את הרשע הזה, בואו נלך להרוג את הרשע. בואו נפצח את הרשע הזה עם האוטו הענק שלי. פיצחנו, עכשיו לי יש את הדגל. הדגל אצלי. דגל אצלי, שלא יהרגו אותי. יופי, הרגתי מישהו.
ועכשיו הורגים אותי, אוקיי? מישהו הורג אותי, אני אבוא אליו ועכשיו יהרוג אותו. הוא הורג אותי, אוקיי, אני אהרוג אותו. אין לי בעיה שאני אהרוג אותו, זה קל להרוג את האנשים האלה. זה קל, רק לראות להם מאחורי הגב. הנה, אתם רואים? לראות להם מאחורי הגב. הרגתי מישהו ועכשיו הרגו אותי. עכשיו בואו ניקח את האוטו האדום שלי, בואו ננסה לגנוב את הדגל ששלו. יש לו את הדגל האדום. יש לו את הדגל האדום. בואו נלך להרוג אותו, עכשיו מי לוקח את הדגל? אני. יופי שאני לקחתי, עכשיו אני בורח עם הדגל לשמה. עכשיו בואו נברח, שלא יהרגו אותנו, חייבים לברוח עם הדגל. לברוח עם הדגל ולהרוג. לברוח ולהרוג. עכשיו בואו נרוץ עד שיהיה לנו 100 נקודות, ועד שיהיה לנו 100 נקודות ננצח. שיהיה לנו 100 נקודות ננצח, אז עכשיו יש לנו עוד 190. אוקיי, עכשיו יש לנו 90. בואו נחכה עד שיהיה לנו 100 וניסע פה. בואו נראה איך אני אשמור עד 100. יאללה, ניצחנו. יאללה. עכשיו, יאללה. בואו נראה מה יש לנו. זה כלום. אז סתם שדרג אני לא יכול, אבל עכשיו לשדרג את זה, כי זה עולה לי מלא. אז בואו נתחיל עוד שלב. יאללה, התחלנו. עכשיו עוד קצת זמן. עוד קצת זמן יעבור, ואז נוכל להתחיל לשחק את המשחק השני. יאללה, עכשיו אני בוחר את האוטו המשאית. בואו נלך. מה? למה שמו לי פה את זה? אפילו אם זה גורם לי להיתקע. יאללה, בואו ניסע באוטו. עכשיו נראה לה פיו. הורדתי לו את המגן, אבל עדיין נשאר לו קצת חיים. הורדתי לו ממש קצת חיים, אבל את כל המגן. לא, יש חצי חיים, אני הולך להרוג אותו. פיצחתי אותו. נגשתי בו והוא מת. עכשיו הדגל אצלי. הדגל אצלי. בואו נברח עם הדגל. בואו נצא קצת אחורה. נברח עם הדגל. עד שיהיה לנו 100, אני לא יודע אם אני אצליח. ב-30 עד 100. בואו ניקח עוד חיים. ניסע אחורה ונפנה לפה. למה התנגשתי בחבר שלי? זה אשמתו. עכשיו אני הולך לקחת פה אוטו מגן. לא נורא אם לקחתי חיים כי זה לא ייתן לי. ועכשיו בואו נהפוך את המסך קצת. עכשיו בואו נלך לפה. מי מאחוריי? אוקיי, הוא היה מאחוריי. בואו נראה איך אני הורג אותו. פיצחתי אותו. עכשיו אני אפצח גם את השני. בואו נפצח, הצלחתי. והשלישי פיצח אותי. יאללה, עכשיו אני בוחר את האוטו הכחול. בחרתי, יאללה, עכשיו אני הולך לנסוע פה בטיל. אני אגן על החבר שלי, שלא ייקחו לו את זה. יופי, ניצחנו. לא לקחו לחבר שלי את הדגל. עכשיו בואו נצא. בואו נפתח פה תיבה אחת. יופי, יצא לנו common. טן. בואו נפתח. יאללה, יצא לנו מלא דברים מטורפים. עכשיו בואו נתחיל משחק חדש. יאללה, בואו נשב פה ולחכה. יאללה, מתחילים בעוד שנייה. התחלנו, יאללה, עכשיו בואו נרוץ לרשעים. רשעים.
המעצבנים אותי. איך הורדתי לו פיצוץ? אפילו הרבה שלי מוריד 10, 10, 10, 10, 10. מישהו הוריד לו פיצוץ שהוריד לו 100 חיים, ראיתי. עכשיו בוא נלך אליו, שלא יקחו לו את הדגל. עכשיו אני אפצח את כל מי שבא אליי. אוקיי, הוא בא אליי, מת. מי שבא אליי, הוא רוצה למות. עכשיו בוא נגן על מישהו עם הדגל. הוא מתרחק ממני ואני מתרחק ממנו. עכשיו בוא ניסע אחורה בשביל שהוא יתקרב אליי. עכשיו בוא נהפוך את זה. עכשיו הוא מתקרב, הוא מתקרב, הוא מתקרב, הוא מתקרב. לא, לא, לא. מי שהורג את חבר שלי. לקחו לי את הדגל. עכשיו אני הולך להיות על האוטו הזה. הלכתי על האוטו. בוא נהרוג את האוטו עם הדגל. בוא נפצח את האוטו עם הדגל. פום, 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 פום. הצלחתי. עכשיו אני עם הדגל. לא, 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 הורגים אותי, הורגים אותי. לא, הרגו אותי. עכשיו אני הולך להיות האוטו התכלת בעוד 2 שניות. עכשיו אני אוטו התכלת. עכשיו אני הולך לנסוע. עכשיו בוא ניסע, ניקח את הכוח. נלך קצת אחורה. ובוא נראה. פום. עכשיו בוא נברח לכולם. בוא. ועכשיו בוא נוריד עיניים כל שנייה. כי קצת קשה לי לשחק עם עיניים פתוחים כאלה, ככה. אז בואו נלך לפה, או שאני אעשה לכם פשוט עיניים במסך, לא למטה ולא למעלה. עכשיו בואו נרוץ, בואו נרוץ, בואו נרוץ. בואו נרוץ. ניצחנו. עכשיו ביי ביי חברים, נתראה בסרטון הבא.